הקדמה למגילה דף כ"ז. לפני כמה שנים קיבלתי טלפון מאומן יודאיקה שביקש לשאול האם אפשר למכור ספר תורה שהוא כתב בגלל שהוא צריך את הכסף. שאלה מורכבת. Uh, בסוף התשובה הייתה כן, אבל uh, לא בטוח שזה, uh, שזאת תהיה התשובה בכל שאלה, וזה הדיון שממשיך אצלנו בדף כ"ז. מה אנחנו עושים עם ספרי תורה ועם מטפחות הכיסויים של ספרי התורה וחומשים שאנחנו רוצים למכור? ומה קורה אם ספר התורה היה שייך לציבור? ועכשיו יחיד רוצה לקנות אותו, ויש פה איזושהי ירידה בקדושה מרמת ציבור לרמת יחיד. עוד שאלה, מה קדוש יותר בית כנסת שבו מתפללים, או בית מדרש שבו לומדים תורה וגם מתפללים? דיונים מרתקים שהם הלכתיים, אבל הם גם פילוסופיים. מה אנחנו מעריכים יותר? יותר חשובה לנו תפילת ציבור מאשר תפילת יחיד. מה אנחנו עושים עם ספר תורה ציבורי וספר תורה של יחיד? כל זה ועוד במגילה דף כ"ז. לכו ללמוד את הדף.